אופטיקה משקפיים עד הבית נוסדה על מנת לתת שירות ומענה לאלו שיחס אישי, שירות, איכות ומחיר נמצא בקרבם. אנחנו במשקפיים עד הבית נותנים שירות לאלו שאינם יכולים, מתקשים או אינם מעוניינים לצאת מביתם או ממקום מושבם. כל האופטומטריסטים המועסקים במשקפיים עד הבית הינם בעלי תואר ראשון באופטימטריה ובעלי רישיון והסמכה של משרד הבריאות. כחלק משירותנו אנו מספקים ימים מרוכזים של בדיקות ראייה והתאמת משקפיים לדיורים מוגנים, מוסדות ציבוריים ומוסדות פרטיים שונים, הרצאות בנושא ראייה ובריאות העין, והגעה פרטנית לבתי אבות ובתי חולים סיעודיים על מנת לתת שירות לאלו שאינם יכולים לצאת באופן עצמאי. אנו במשקפיים עד הבית עושים את מרב המאמצים על מנת לתת את השירות, היחס האישי, האיכות והמחיר הטובים ביותר. אנו מקווים מאוד שתצטרפו למעגל לקוחותינו, ובקרוב גם אתם תוכלו ליהנות מזוג משקפיים חדשים מבלי לצאת מהבית.